Oh wow. אה, לא הכתי אותו. נייס. אני שאני אלך להוריד את ה... יש שם JF-17 בינינו. לא אני אפשר פה רגע לים. כן, זה ברדק. This funny hot dog. טילים. אז לא משנה, אתה תצלול, תתקרב לקרקע, אתה תהיה בסדר. הטילים שלך עדיין צועקים על ה-G11, אז אתה אמור להיות בסדר. אני אסתובב מסוים, אז אורך עם ה-F18. אוקיי, על הרצפה. בוף. Box 2. אני